סודי חודשיים, נתת לנו כמעט 80 דקות. אתה היית מרוצה? כן, הייתי מרוצה. אלירן היה בכל הקבוצה. אלירן עושה לי כחודשיים, אבל לא היה במסגרת. היה קבוצה, הוא היה מתאמן, ולא ששחקן היה פצוע, הוא היה בפגרה, הוא היה עד מסגרת, קצת פחות כמעט דקות. יכול להיות שדווקא שחקנים כאלה שהם באמת, קריאים, הם יכולים לעזור. אבל אני שואל עליו הרבה מאוד. נתת לו גם את האחריות כיוון את הפנדל, שזה... כן, אלירן, נשמע, אחרי שכבר שניים נחמיצו, אז אנחנו רוצים מי עבר בתור. לצערנו, נחמצנו יותר מני פנדל לפני שנה, ואני מקווה שבעתיד נמשיך לכבוש כמו היום. בוא בואו נעשה סדר קצת בדברים, אם אנחנו הולכים אחורנית, הלכת אחורנית. ואני חושב שברוב השנה, ביתר שיחקה כדורגל מאוד מאוד התקפי, ואפילו מאוד אטרקטיבי. אם ניקח את המשחקים נגד הפועל באר שבע בחוץ, שזה היה משחק נהנה, נגד מכבי תל אביב, נגמר גביע הטוטו שלקחנו אותו, נגד מכבי נתניה בבית ובחוץ, נגד הרבה משחקים, הפועל חברים. ואז הגענו למשהו כמו לפני שלושה שבועות, שמלבד גלי קינדה שעזב אותנו, היו לנו ארבעה שחקנים מחוץ לסגל, אם זה שלומי אזולאי שהיה פצוע, אם זה קונט שהיה פצוע, אם זה פרדי שהיה מושעה, ותכף יבוא לי עוד אחד שגם לא היה איתנו. אז ככה שעברנו חודש מאוד מאוד קשה, שהיה המון חיסורים. לשמחתי, הצלחנו לנצח עם מכבי נתניה ואת... נס ציונה ממש בכוחות האחרונים שלנו, ולצערי בשלושה ימים ראשון ורביעי נגד כפר סבא ובני יהודה פישה. אבל האמת שלא הופתעתי, הרגשתי שהקבוצה כבר מגיעה לאיזשהו קצה של יכולת שלה. לשמחתי, ומגיעה מילה טובה למושיקו, חוגג הבעלים, וליוסי, שצירפנו את אלירן נתן וחנן ממן, וזה בדיוק השחקנים שהיו צריכים. שחקנים איכותיים, אבל גם מנוסים, שמכירים את הליגה, שמכירים את הכדורגל, שיש להם טכניקה טובה מאוד, וזה בדיוק מה שחסר לנו כבר בפאזל שלנו. אני שמח שהם הגיעו לקבוצה, ואני מאוד מאוד, יש לי הרבה ציפיות מהם. יחד עם זאת חוזר לנו גם עידן ברם לאט לאט כבר מתחיל להיות קרוב יותר ויותר לקבוצה, ואנחנו יודעים שאנחנו הולכים לקראת המשך ליגה מאוד קשה, כי השלבים האחרונים של הליגה הם תמיד קשים יותר. רוני. כן, כן, בהחלט. אני חושב ששני השחקנים שירים הם טובים מאוד. הסיבה של גלי זה הבלתי נמנע, אי אפשר לגמור משחקן ומבוצע לגמור שחקן במחירים האלה. אתה יודע, אנחנו עוברים שינויים, וקבוצה שרוצה לייצר יציבות במילה, שאני צריכה יציבות בסגל. ואנחנו החלפנו הרבה שחקנים השנה, ופתאום גדי, מיכאל אוחנה נפצע, ונאלצנו לנטר על שחקן הכי מוכשר בארץ, ואז גדי פרץ ונאלצנו להיפרד ממנו. הצלחנו מאוד לשמח להביא שני שחקנים, תמיד אתה כמאמן רוצה עוד אחד, שתיים, כדי שיהיה לך עומק. אנחנו רואים עכשיו דן איימלר פצוע, ואני מקווה שזה לא יהיה עדות ארוכה. לוי גרסיה פצוע, ואני מקווה שזה לא יהיה ארוכה. אנחנו צריכים סגל, צריכים שחקנים. אבל אני אשמח לעצור על השחקנים שיש לנו, אני מאוד פתוח עם הקבוצה הזאת. אני חושב שאנחנו אפילו נלך ונהיה יותר טובים מאשר בתחילת השנה, שגם שם הצגנו הרבה פעמים משחקים מאוד אטרקטיביים. רוני, במשחקים הקודמים דיברנו על חוסר ריכוז, אולי חוסר מחויבות, אמרת שלא אהבת לראות את הקבוצה, יכול להיות שזה המשחק הכי טוב של בית"ר העונה? לא, אני חושב שהמשחק טוב שלנו, טוב מאוד שלנו. אבל המשחק נגד באר שבע בחוץ, כמו גביע הטוטו, מכבי נתניה בחוץ, מכבי נתניה בבית, הרבה מאוד משחקים מאוד איכותיים, הרבה שערים, ואני מקווה שנמשיך ככה, כי נגיע לקהל שלנו ולמועדון שלנו לשמוח, ואני מקווה שניתן להם הרבה סיבות. מה גרם לשינוי בגישה? תראה, הגישה שלנו היא כל הזמן טובה, עד לפני ההפסד לכפר סבא ולנרדה, שכמו שאמרתי, גם קצת על הקצה, היינו בחודשיים בריצה מצוינת, עם ניצחונות נהדרים, ללא הפסדים, עם כדורגל טוב, התקפי, ככה
בשלושה ימים האלה, אני אפילו לא קורא לזה שבוע, עשו לנו טעם מר מאוד, אבל אני חושב שאנחנו קצת החלפנו את הטעם ונתנו למועדון ולאוהדים ולקהל שדחף אותנו בצורה נהדרת. אגב, אם הוא יבוא כאן כל הזמן לדחוף אותנו ככה, יהיה הרבה יותר קשה לגמרי. יהיה לתואר בלתי אפשרי. איזשהו שלב? איזה רחב, איזה רחב? כאילו לא ניצא את זה בתגלולות. הסיבוב הזה זה 7 נקודות. אני חושב שהסיבוב הזה מלבד השלושה ימים האחרונים היה סיבוב נהדר. אבל ניצחנו מכבי תל אביב בגמר גביע הטוטו, שזה לא פחות חשוב מליגה, הגמר זה גמר. ואני לא מתייחס לזה בביטול, אני מתייחס לזה כהישג, לקחת גמר גביע הטוטו זה הישג. ואתה יודע, לפעמים, זה טבעי שאחרי שלושה, ארבעה, חמישה, אמרו פעם שבחצי השני אנחנו, יש לנו איזושהי ירידה. אז אתה יודע, כל הזמן יש דברים שמנסים לראות איפה יש, ואנחנו התפקיד שלנו, לתת פתרונות לשאלות האלה, ואני חושב שהפתרונות כמו היום זה הפתרון הכי טוב. אני רוצה שנייה, אני רוצה שתמשיך לשאלה שלו, המקורות, אין מהמקורות אני לא שמעתי, אבל כן קיבלתי תגובות מאחים וחברים, מה קרה, מה כאילו, קרה משהו מוזר. אמרו, אמרתי, אני לא יודע, אל תספר לי, לא רוצה לדעת, אני פחות מתרכז, אפשר להעביר ביקורת וזה בסדר. אתם יודעים לפעמים מה מניע ביקורת ואת מי היא מניעה, וכל אחד באינטרסים שלו, אבל באמת שלא שמעתי, התרכזתי בעבודה, דיברתי עם הצוות שלי, דיברתי עם מי עושה, דיברתי עם מי שצריך, ובזה התרכזתי. זה בסדר להעביר ביקורת. שיש ציפיות ושיש רצונות, אבל לפעמים, כמו שאמרת, שיש יתרמה. בכל זאת, אני מאמן כדורגל כבר 20 שנה כמעט. עשיתי משהו בכדורגל, וגם אם התוצאות שלהם פחות טובות, זה לא עושה את העבודה היומיומית שלי, לא ברמה הכי גבוהה. אתה יודע לשאול את השחקנים שלי ואת מי שעובד אצלי, שהעבודה אצלנו היא ברמה הכי גבוהה. אז אם התוצאה קצת פחות טובה, אז טיפה כבוד, אבל לצערי אנחנו קצת מעניין את זה. רוני, כמה תחושת פספוס שאולי איפשהו גם יכלתם לדגדג יותר מעבר לא, אמרתי, אני מסכים, אמרתי, כדי להגיע למקום שאתה רוצה צריך לייצר יציבות. זה אותו סגל, לאורך זמן, אותם שחקנים שמשחקים קבוע ולא עם יותר מדי שינויים, ואם אתה מביא שחקנים טובים ואיכותיים והסגל הוא מלא, אז כן אפשר. לצערי לא הצלחנו לייצר את היציבות הזאת, אז קצת מעדנו. אבל לאורך זמן, הדרך של בית"ר ירושלים, זה ההזדמנות להגיד למשה חוגג, מזל טוב, יש לו ילד נוסף, אז מזל טוב, אני שמח שנתנו לו מתנה. אני לא אומר את זה בדרך כלל בשביל, אבל זה ספיישל, אז מזל טוב. אבל לעניין שלנו, אני חושב שהיציבות זה שם המשחק. חוגג נותן לפני חודש, שישר יעריך לך את החוזה. למה זה עדיין לא קורה? כי יש מסתדים. אתה מרגיש שאתה ראו אותה, לאמן את זה לא... תשמע, יש שני צדדים, ואתה רוצה, ואני רוצה, והם מדברים איתי ואני מדבר איתם, לא ממהרים לשום מקום. זה יכול לקרות לפני שבוע, כי דיברתי עם יוסי כבר לפני שבוע לשבועיים, וזה יכול לקרות שבועיים. מה שצריך לקרות יקרה ומה שצריך להיות יהיה, זה לא משהו שמעסיק אותי, מעסיק אותי זה לייצב את הקבוצה, שתנצח, שתגרום לקהל ליהנות כמו היום, ואני כבר מחכה לראות את הקהל הזה בשבוע הבא לירקות אל הביטוח. אני חושב שאם יש משהו, כשאני מסתכל עכשיו על בית"ר ירושלים ולהגיד שהיא לא שיחקה כדורגל עד היום התקפי, יצירתי, שהולך על כל הקופה, אני חושב שזה לאבד את המציאות. אגב, זה לא בושה לפעמים להשחק טיפה הגנתי ולהשחק טיפה מבוקר, אבל אני חושב ששיחקנו כדורגל מאוד אטרקטיבי, עם הרבה מאוד משחקים מענים, עם הרבה כיף, עם הרבה גולים, עם הרבה שערים, עם הרבה שחקנים צעירים שהיו אלמונים ופחות שיחקו בשנים האחרונות וקיבלו דקות משחק, ואני חושב ש... עוד כדורגל ממוצע בישראל, היום לפני המשחק שאתם הולכים לקבל בראש. הכי פשוט. יכול להיות שאתה צודק. שמעת את זה אגב? שמענו את זה, אבל אנחנו בית"ר ירושלים, בטדי, במגרש שלנו עם הקהל שלנו, אני לא חושב שאף אחד יכול לזלזל בנו. אנחנו העדפנו להיות בשקט, לבוא לעשות העבודה הכי טובה שיש במגרש. שמח שזה מה שעשינו, אנחנו יכולים להיות גאים בעצמנו. אבל אתה יודע, זיכרון קצר בכדורגל, אנחנו עוברים הפנים להפועל תל אביב. יכול להיות שהזלזול הזה שהיה קצת אצל אוהדים, קצת בתקשורת, זה מה שדרבן, מה ש...
אני לא חושב, אנחנו לא מתייחסים למשורים, אתה יודע, זה דינמיקה, זה כדורגל, שאתה מפסיד, אתה בתחתית אומרים, ושאתה מנצח, אז פתאום מכתירים אותך לזה. אנחנו צריכים הכל לקחת בפרופורציות. עשינו משחק טוב, אנחנו באיזשהו תהליך, אני יודע שאולי זה לא כיף לשמוע כל הזמן את המילה הזאת, אבל זה המצב, זה הסיטואציה, אנחנו בעיצומו של תהליך, יש פה בנייה ממש ממש טובה של המועדון, של כל המערכת, ואנחנו שמחים על הניצחון, עם הפנים קדימה לפועל תל אביב. אופיר, שאלנו קודם את רוני, אחרי העזיבה של קנדי, של גדי קינדה, הייתה ירידה ביכולת, אפילו היום אומרים, אולם אמרו קבוצה אפורה. מה עשה פתאום את בית"ר ירושלים, קבוצה יוזמת היום, זה רק באמן ועטר? אני חושב שהרבה שחקנים הגיעו היום במשחק. כולם, מהשוער, אפילו בספסל ליונריו פתורפות, והצוות הכין אותנו בצורה מדהימה. נהננו היום. אין ספק שחנן ולירן עוד ייכנסו לכושר ויוסיפו לנו הרבה, אבל גם היום הם הוסיפו לנו תוספת כוח משמעותית בהחזקת כדור, ואנחנו שמחים על ההצטרפות שלהם, מקווים רק להמשיך ככה. רוני, יש לך, אופיר, יש לך הסבר להתעלות שלך במשחקים הכי חשובים של ביתר? פשוט מדהים הקטע הזה. אתה יודע, יש הרבה מבקרים והרבה, אתה יודע, דברים שמדברים, אבל אני משתדל תמיד לבוא לתת את הנשמה, לתת את כל מה שיש לי. לפעמים היכולת באה יותר, לפעמים היכולת באה פחות, אבל כל מה שיש לי אני תמיד אתן עבור ביתר, עבור הקהל, עבור המועדון. היום אני שמח שזה צלח, חברים עזרו לי, עזרנו אחד לשני, ומקווה להמשיך ככה. רוני דיבר איתכם מתחילת הנוער, שהוא מייעד אותך לשחק את השש, את האחרון, כי אין לביתר היום שש קלאסי. ודווקא ששיחקת קצת יותר קדימה, אולי התפזרת, אני לא נראה העמדה הכי מתאימה לך היום במערך של רוני לוי. כן, זה התפקיד שבסופו של דבר ככה הבנתי שמייעדים לי. אני משתדל לתת בכל מצב, בכל עמדת הטוב ביותר שלי. היום הרגשתי יותר בנוח, כנראה שזה התפקיד הנכון עבורי. אבל טוב, שוב פעם, זה עבודה... מה עשית לאלי שהוא חזר לעצמו? אני ואלי מדברים, אוף, מלא פעמים ביום, אני שמח שהוא בא, קבוצה צריכה אותו, שהוא טוב, כולם עולים מדרגה. אופיר, דיברת על האנרגיות, עד כמה מתוכם, עד כמה לאלי רנת הרי החלק באנרגיות האלה, כי היום מהשנייה הראשונה, הוא פשוט, אתה היה בטירוף להציג את הניצחון הזה. אין ספק שאלירן תוספת כוח משמעותית, גם עידן ורד שחוזר מוסיף לנו הרבה כדורגל וחנן ואלירן. כולם באים באנרגיות טובות, במיוחד עם הקהל. הקהל בא ותמך בנו וזה מה שהוא צריך לעשות יותר. כי כשהוא איתנו אז אנחנו מרגישים כולם יותר בנוח, הביטחון של כולם בשמיים, אנחנו רק רוצים להמשיך ככה. שיבואו שוב ביום שני, נמלא את טדי, נקבל לשמח אותם עוד פעם. התגעגעת לניצחון גדול בטדי? לא היה לכם את זה הרבה זמן. השנה כבר לא היה. גם שנה שעברה אני לא בטוח ש... כל ניצחון הוא ניצחון גדול, במיוחד שזה, אתה יודע, ליריבה כמו מכבי חיפה, זה נותן טעם יותר מתוק, אבל כל שלוש נקודות הן הכי מתוקות שיש. אלירן, זו אופציה טובה להיכנס לה למטה. אלירן, אנחנו צריכים אתיופי. אפשר משהו על ההשתלבות של אלירן באמת? אמרתי, שוב פעם, אלירן מכיר אותו ממכבי חיפה, זה בחור מאוד חיובי, עובד קשה. מה שיש לו ברגליים, כולם יודעים, אנחנו חושבים שהוא תפור למועדון הזה, הוא במיוחד עם חנן. זה שידוך ממש ממש מוצלח, רק מקווים שנמשיך ליהנות ביחד. בחורה טובה הייתה לו. בחורה מעולה. משחק הבא, משחק רגוע, הפועל תל אביב. האמת שזה... בא לי שיתחיל עכשיו את המשחק הזה. כמה כרטיסים אתה צריך לקנות למשפחה? בין 40 ל-50 נראה לי. רק שיבואו כולם.